טוב, עוד מעט אנחנו, כאילו, אנחנו צריכים להתחיל, לא? כן. כן, אבל עוד לפני זה, לא! יש לנו סמול טוק לפני איתם. סמול? כבר אתה מתחיל עם הסמול? היית, כי אנחנו, ראיתי, כולם עצובים היום, כולם כאילו במצב רוח מלנכולי. לא יודע, מה קרה היום? כולם עצובים, סעיב עריקה, תומך הטרור. הלך לעולמו, זו ההגדרה, אתה מבין? כולם עצובים, זה התחיל עם הדסה, אתה יודע מי יש לך הדסה? כן, הדסה כותבים לנו, מר סעיב עריקאת הלך לעולמו ביחידה לטיפול נמרץ בבית החולים. מר עריקאת שיובר לבית החולים ביום ראשון, לפני למעלה משלושה שבועות, בלה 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 בלה, זכה לטיפול אינטנסיבי, שכלל חיבור למכונת לב ריאות, זה חשוב. לצערנו, מצבו לא השתפר נותר קריטי. צוות הדסה משתתף בצער משפחתו, מוקיריו, ידידיו, העם הפלסטיני. אוקיי, זה היה הדסה. כן, הוא משתתף בצער המחבלים, כן, עוד מעט אנחנו נדבר על זה, כן. וגם שלי חימוביץ', סעיב עריקאת שנפטר כעת בישראל, עלול להיות מאחרוני המתונים הפלסטינים, הדוגלים בהידברות ובמסלול מדיני. נפגשתי איתו, היה איש מתון, שהשיעה האינטליגנטי אמר לי פעם, אם את, ציפי לבני וזהבה גלאון, הייתן מנהיגות את ישראל, כבר היה שלום. אוי ואבוי, זה מפחיד אותי. לא שהטלפון שלך, כאילו, זה, גם כזה יפחיד אותו. ו... האחרון אחרון חביב בשבילך, ברק רביד, שים לב. אתה רוצה שאני אקרא? כן, לא, אולי תיקח את המילה האחרונה, את המשפט האחרון. יהי זכרו ברוך. כן. יהי זכרו ברוך. כן, ויש לנו גם שר בישראל, מהימין דווקא, זה לא רק שמאל. צחי הנגבי, בואו תראו מה הוא אמר. אני יכול להביע צער על מותו, אני יודע ש... ישראל עשתה מאמץ גדול לנסות להגיע להחלמתו, מצבו לא היה טוב כי הייתה לו, הבנתי, השתלה של ריאה לפני תקופה, והיה מצב קשה גם לפני הקורונה, ואני מאחל למשפחתו שלא ידעו עוצר. אתה מבין, זה לא פסטיבל לקק. זה גועל נפש, זה יריקה בפרצוף של המשפחות השכולות, של חיילי צהל. זה אותו מחבל, הוא מחבל, לא יעזור שום דבר, שהלך והוציא מכתב שבח, שיבח את מתכנן רצח רחבעם זאבי, שר בישראל, גנדי, הרצח המטורף הזה. זה אותו אחד שהלך ועודד את זה, זה אותו אחד שב-2015 הגיע למשפחה של מחבל, שירה על כוחותינו, והגיע לנחם אותה, על פיגוע ירי. תקשיב, זה טירוף. הטירוף בכלל שהוא מטופל כאן בארץ, זה טירוף עוד יותר גדול. משם זה מתחיל, ואני לא מקבל את כל הקשקשי הזה, זכויות אדם, עוזרים, הומניטרי. פחות מתחבר לעניין הזה. לא מתחבר בכלל, לא יכול להתחבר לזה. אגב, אני אגיד לך, אין לי בעיה, אם זה נכון לישראל לטפל בו, לא זה אינטרסים מדיניים. העניין הוא, רגע, בוא ננסה להבין, האיש תומך, לא מכיר בזכותו של העם היהודי למדינה יהודית. זה, הם עדיין מעולם לא הכירו בו זה. אז בזה שהוא בחליפה, זה לא הופך אותו לפחות סורר ושונא ישראל, גם אם הוא מוכן להגיע להסדר שלום, שבסופו תהיה מדינה פלסטינית, לנקייה מיהודים, לצד מדינת כלל אזרחיה. מה שהפתיע אותי במיוחד בשמאל היה, שמצד אחד הם כולם התאבלו, כמו שאמרנו, היום מלנכולים, היום על מותו בטרם עת של אותו עריקאת, אבל רק לפני יומיים הם שמחו וצהלו על הפסדו של דונלד טראמפ, שקצת יותר, זה כאילו אומר... מראה לך את המיקומים, ובאמת הפתיע אותי פה הקטע הזה של צחי הנגבי, לפעמים יש את הנחמדות הזאת, שאתה לא מבין אותה, לא מבין מאיפה זה בא, למה זה בא, ואיפה המחשבה? איפה המחשבה? הרי אף אחד מהם לא יכול לדרוך על שום קרקע בארץ היקרה שלנו, אם לא חיילי צהל. וזו יריקה לחיילי צהל בפרצוף. צריך לומר את האמת בדברים. בועז גולן כהרגלו נוקב מאוד, ואנחנו נראה הבטחות. משתדל. כן, אתה משתדל, בוודאי. הערב בסיפור המרכזי. נציב התלונות קובע, קיים ניגוד עניינים בוועדת האיתור לפרקליט המדינה, בראשה עתיד לעמוד מנדלבליט. תחקיר מיוחד, פוליגמיה במגזר הבדואי. מה היקף התופעה ומה הנזק הכלכלי למדינה בעקבותיה? מי הם התורמים הגדולים של התנועה לאיכות השלטון? אלי ציפורי מיד עם כל הפרטים. יוסי דגן, ראש מועצת שומרון, בריאיון לאחר שהגיע למשלחת עסקית לראשונה בדובאי. וגם משפחות השכול זוהמות על אנשי השמאל שביקו את מותו של תומך הטרור סעיב עריקאת. הסיפור המרכזי מתחילים. ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב גם לך בועז. שוב ערב טוב. ערב מצוין, ערב. ואנחנו רוצים לפתוח בסיפור מתגלגל, פנייה
לנציב לגבי השופט, לגבי היועץ המשפטי מנדלבליט, לגבי ניגוד עניינים אפשרי בעניין מינוי של פרקליט המדינה, כשמלווה בהודעה של מנדלבליט שהוא עומד, כאילו מה, בגץ יצטרך להוציא צו נגד ראש הממשלה בעניין ניגוד העניינים שלו. אבל בואו נראה מה הכנו קודם, יש לנו איזה קטע להבהיר את הדברים, בבקשה. מצער מאוד שהיועץ המשפטי לממשלה העדיף להמשיך לפעול ולפנות לפרקליט המדינה, ורק בגלל הפנייה של הנציב המדינה, היועץ המשפטי לממשלה הבין שלא ינתן לו למנות את פרקליט המדינה וחזר בו. השקיפות וניגוד עניינים זה משהו שאמור לחול על כל שר ועל ראש הממשלה, בוודאי ובוודאי גם על היועץ המשפטי לממשלה. טוב, ועכשיו זה היה ההסבר של הבעיה, ועכשיו לכתבה שמסבירה את התשובה. נציב תלונות הציבור בפרקליטות, השופט בדימוס דוד רוזן, עונה היום לתלונות שהגישו ארגון בצלמו ועורך הדין יוסי פוקס בדבר ניגוד עניינים של היועץ המשפטי לממשלה במעורבותו במינוי פרקליט המדינה הבא. לאחר שהנציב דן בדברים, הוא מגיע למסקנה כי אכן קיים ניגוד עניינים, וכך הוא כותב. אכן, תפקידיהם הייחודיים של היועץ המשפטי לממשלה ושל פרקליט המדינה עשויים אמנם במצבים מסוימים להביא לחשש לניגוד עניינים ביניהם. כפי שטענת בתלונתך, ובניגוד למשתמע מהתייחסותו של דוקטור לימון, סבורני כי אכן נוצר בסיס ממשי לחשש לניגוד עניינים שכזה. אלא שעל אף הדברים הברורים, הנציב קובע כי מנדלבליט יוכל להמשיך להיות מעורב במינוי הפרקליט. לנוכח הודעתו המפורשת של דוקטור מנדלבליט, כותב הנציב, אין בכוונתו לפנות בנושא לפרקליט המדינה הבא, בטל החשש מפני ניגוד העניינים האמור. אי לכך, לא מצאתי מניעה שדוקטור מנדלבליט ישמש כיושב ראש ועדת האיתור לפרקליט המדינה. נהדר. כלומר, יש בעיה, אבל אין בעיה. זה לא קונקרטי, אבל זה לא קונקרטי. טוב, בוא נגיד שלום למשפטנים שלנו, עורך דין שמחה רוטמן, עורך דין יוסי פוקס, שגם פנה וקיבל את התשובה מרוזן היום. וקיבל את התשובה מהאוזן. ברשותך, בוא נפתח עם שמחה, את האתרי, בטול בעניין הזה. כן, מה אתה אומר על העניין הזה? טוב, ניגוד עניינים? האמת היא שהתשובה הזאת היא די מדהימה. זאת אומרת, יש ניגוד עניינים, אבל לא מספיק חשש היפותטי, צריך משהו קונקרטי. היועץ המשפטי לממשלה אומר, אני מודיע לך, כמובן באיזה מכתב פנימי, זה לא משהו שהתפרסם לציבור, זה לא דבר שנאמר עד היום, לא ידענו על זה, אני לא אפנה לפרקליט המדינה לבקש ממנו שידון בתיקי. זה מה שהוא אומר. זה מבחינתו מספיק כדי שהוא יוכל להיות מעורב, לא סתם מעורב, בראש ועדת האיתור, הגורם, הרוח החיה בוועדת האיתור, ממנה עוד חברים בוועדת האיתור, השליט המרכזי בשאלה מי יהיה פרקליט מדינה. זאת אומרת, מספיק שהוא רק יגיד, אני לא אפנה. אז אני מציע הצעה. אותו מנדלבליט הרי הכין הסדר ניגוד עניינים מאוד מאוד יפה, לנתניהו, לראש הממשלה שלנו. והוא אמר, אל תתעסק במינוי מפכ"ל, במינוי פרקליט, במינוי לבתי המשפט השונים וזה. יודיע נתניהו למנדלבליט, אני אמנה פרקליט מדינה, אני אהיה מעורב, אני פשוט לא אפנה אליו בעניין התיק שלי, ואז אני אוכל לעשות מה שאני רוצה בדיוק כמוך. אבל עורך דין רוטמן, זה הרבה יותר מזה. אני מסתכל על ההודעה הזאת, אני מסתכל על מנדלבליט שצריך לומר את האמת, הגיב בטיפשות, ואני אסביר גם למה. כי הוא אומר, אני לא ידון בעניין הזה, כי יש ניגוד עניינים אם אני ידון, נכון? הוא עשה אותו דבר עם שי ניצן. זאת אומרת, מנדלבליט היום מודה, לראשונה, נותן את דעתו על העניין, מודה, אני ביצעתי עבירה של ניגוד עניינים בפעם הקודמת. שכאשר הוא פנה לשי ניצן. זאת העבירה. אז הנציב הוא יחזר את העבירה. טענו בזמן אמת וטענו את זה כל הזמן. שהפנייה שלו, יותר מזה, בנושא הזה, רוזן אמר שאכן יש ניגוד עניינים, רק אין מה לעשות, צריך להכריע. אבל פעם קודם הוא גם התעסק בזה, לא רוזן? בקיצור, יש ניגוד עניינים, אבל אם אתה משפטן שיושב בצלח הדין, מותר לך, מחול לך, כולם יהיו מחולים לך, כולם יהיו מחולים לך. אזרחים יקרים צריכים להבין, אם יש עבירות בנייה ואתם במקרה בפרקליטות, אם יש, אז יש, לא אם, יש, הרבה. פוק, בכל אופן רוצה ברשותכם להתייחס לחצי הכוס המלאה בתשובתו של רוזן. אני אומר, קודם כל, כפי ששני אחד, שנייה. מה אתה מביא לי כוסות מלאות? אני רוצה רק חיכות. תהיו איתי דקה. כפי שהוא אישר, הנציב רוזן, חשיפה קודמת של ערוץ 20, שהתיק הפלילי של מנדלבליט פתוח במשטרה, והוא נתן על זה החלטה ואישר את זה לראשונה, הוא היום מאשר שהוא נמצא במצב של ניגוד עניינים, במצב שהוא נמצא בו היום, כיור ועדה המינוי לפרקליט המדינה. הוא מאשר שהוא בניגוד עניינים. אלא מה? הוא התחייב, הודיע לנציב, שהוא לא יעסוק במינוי. וממילא הוא נטרל את זה. כמובן שאני לא מסתפק בזה, במובן הזה, בתיק שלו, שהייתי רוצה, כן, הייתי רוצה גם פה,
שידרוש ממנו הסדר, לחתום על הסדר כמו שהוא דורש מנתניהו. חד וחלק, אבל אני רוצה משהו יותר עמוק. אני לא, אולי הוא אמורפי, אבל הוא אפשרות בעייתית, כי אנחנו יודעים שזה קרה. אנחנו יודעים שיכול, לו יצויר שפרשת אשכנזי מנדלבלי תחזור לצוף, נניח התגלה מידע חדש. הרי יש פה שתי אסטנציות, יש פרקליט המדינה מצד אחד, והיומש, ושניהם בעצם בסוג של בלנס הדין ביניהם. כי אם צריך לפתוח בחקירה, לו יצויר, לו יתואר, מי מחליט על לפתוח בחקירה נגד היומש? מי זה יהיה האיש הזה? פרקליט המדינה, נכון? אז איך מלכתחילה בכלל היועמ"ש יכול לשבת בוועדה שצריכה לקבוע את הבן אדם? אגב, יש משהו יותר מקומם, רוצה להגיד לכם, שגיל לימון, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, בכלל אומר שהוא בכלל לא ראה בעיה שמנדלבליט יישב בראש הוועדה גם אם הוא ידון בעילה שלו, כי זה שאולי מישהו פרדים... הם לא רואים אף פעם בעיה בניגודי עניינים כשמדובר בהם, זה כבר... אבל זה התופס שהם מבקשים מנתניהו גם עזבו כרגע את השאלה, מה יחליט פרקליט המדינה ליך שימונה. אותו מנדלבליט היום הגיש לבית המשפט העליון, הגיש עמדה בנוגע לניגוד העניינים של נתניהו. אחד מהדרישות שלו כלפי נתניהו אומר, אל תעסוק במינויים לבית המשפט העליון. מדוע? כי מי מועמד להיות, שימו לב כמה זה, כמה צעדים צריך ללכת, מי מועמד להיות מועמד בבית המשפט העליון, בדרך כלל, שופטי מחוזי. אז... יכול להיות שעל דרך השלילה אתה לא תמנה את השופטים שידונו בתיק שלך אם הם יקבלו החלטה שלא לרוחך, ולכן אני אוסר עליך באופן גורף מעיסוק במינויים בעליון. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. לא לעסוק עכשיו אני שואל אתכם שאלה. בפני ועדת האיתור הגיעו מספר מועמדים. אולי לחלקם היו עמדות נגד מנדלבליט בסיבוב הקודם, אולי הוא ינקום בהם וינטור להם, כמו שהוא חושש שנתניהו ינקום וינטור לאנשים למינוי לעליון. לא, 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 פה זה חשש אמורפי, בכלל אין בעיה. אולי אנשים שישבו במסיבת ניגוד העניינים הגדולה בפעם הקודמת, בתוך הפרקליטות, ודנו בתיקה, ואחד אמר שצריך לסגור אותו מחוסר אשמה, ואחד אמר שצריך לסגור אותו מהיעדר ראיות. יש לזה כל מיני השלכות לגביו. אבל... אולי אותו הוא ימנה ואותו לא. לא, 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 הוא נקי. ראינו כבר כמה הוא היה, בעצם קולגיאלי לדן אלבר. אבל אני אגיד לכם, אני חושב שאנחנו פספסים. אנחנו מפספסים. כי מנדלבליט, מה שהוא אמר היום בעצם, בתשובה שלו לרוזן, שממנה יצא כל הסיפור, זה שהוא נמצא כרגע בניגוד עניינים הרבה יותר עמוק. הוא גם כרגע ממלא מקום פרקליט המדינה. מה זה ממלא מקום פרקליט המדינה? זה עבודה מול המשטרה. התיק שלו יושב במשטרה, הוא לא יכול להיות בתפקיד. זה מנדלבליט אמר היום. זה חלק מהעיוות המוחלט של מה שנוצר. זה מה שמנדלבליט אומר. מנדלבליט אומר היום, אני בניגוד עניינים, אני לא יכול להיות. אבל אל תדאגו. אם מנדלבליט היה צריך לקבל את ההחלטות בעצמו, אז הוא היה בניגוד עניינים, אבל אנחנו יודעים שהוא לא מקבל את ההחלטות לפי רצונו. הוא מוחזק בגרון. כן, הוא אמר את זה. מישהו אחר מקבל את ההחלטות קרא לו המניאק. ולכן אנחנו צריכים... לא אני אמרתי. המצטט. לא אני דיברתי, אני לא אמרתי מניאק. זה הוא אמר. חוק מהעבודה. אני רוצה לקחת אותך למקום אחי. אני מאשימים אותנו שאנחנו כאילו... אני רוצה עכשיו, תן לי את הרציונל. אם נגיד היה יושב עכשיו מישהו מהפרקליטות, מה הוא היה אומר לנו? אנחנו שואלים אותו, איך יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה, הוא יודע להתחמק מניגודי עניינים בצורה כזאת, ואילו ראש הממשלה בכל דבר... אף אחד אחר לא, לא רק ראש הממשלה, אף אחד אחר. תסביר, אגב, קודם כל, אני רוצה לומר, אני מציע לפרקליטי נתניהו, מחר בתגובה לבגץ, להשתמש במסמך הזה ולומר, נתניהו כבר הודיע שהוא לא יתערב בשום מינויים, הוא לא צריך לחתום על שום הסדר, עובדה, גם מנדלבליט לא חותם. קודם כל, זה חד וחלק. כן. יתרה מכך, הם לא רואים הרי את הדבשת של עצמם, בתוך התגובה הם אומרים שזה שהפרקליט אולי יהיה זה שיסגור את התיק שלו, אז זה לא ניגוד עניינים ודאי. אתה מבין איפה הם נמצאים? זאת אומרת, אתה מצפה שאני אסביר עמדה... קודם כל, הפרקליט שיכנס לתפקידו, הפרקליט שיכנס לתפקידו יודע מה מנדלבליט רוצה, ושיסגרו לו את התיק. וכשהוא יהיה בראש ועדת האיתור, והוא זה שממליץ עליו, הוא יודע שזה מה שהוא רוצה, הוא לא צריך להגיד לו. הוא לא צריך להגיד לו. כן, אבל החלטת רוזן מזנדלת אותו. רוזן, דרך אגב, זה גם פלופ אחד גדול. בכל מה שקשור למנדלבליט. בכל מה שקשור למנדלבליט, אגב, יש ביניהם היסטוריה. מה הנציב רוזן יכול לעשות חוץ מלפרסם דוחות שאין להם שום משמעות? א', הוא לא יכול לעשות, באמת לעשות שום דבר. דבר שני, השאלה שנדונה פה, ובהקשר הזה, רוזן הוא מגלה פה אקטיביזם. אני, לצערי,
במקרה הזה אני שמח כי אין מישהו אחר שיעשה את העבודה, אבל רוזן פה מגלה אקטיביזם, מה שהוא עושה פה זה לא במסגרת הסמכות שלו, הוא אמור לדון באופן הייצוג בתיקים, לא באופן שבו מנהלים ועדות איתור. זה דבר שהיה צריך להיות מטופל על ידי נציב שירות המדינה, זה דבר שהיה צריך להיות מטופל על ידי... יש דבר כזה, נציב שירות המדינה. יש כזה דבר, רק שנציב שירות המדינה... נציב מלח, נציב מלח. הוא נעלם, איפה אתה, נציב? איפה? נציב שירות המדינה אמר שאסור היה לכנס את הוועדה הזאת בכלל למינוי פרקליט מדינה. אז מנדלבליט שבכלל לא בניגוד עניינים, עשה לכיוון שלו. לסיום, הרי זה מחזיר אותי רק למקום אחד. הבעיה היא לא מנדלבליט, זה אלה מגינים על עצמם כל היום. הבעיה היא זה אותם דגים שצריכים להגיד, אם מנדלבליט בראש הוועדה, חברי הכנסת שלנו בראש הוועדה, פוסלים כל מינוי. זה רק לומר שהוועדה הזאת היא ועדה למינוי מומי למברגר לתפקיד פרקליט המדינה, כי כל הכנסת שר המשפטים, אין בכלל מה להראות על הדעת אחר. פתאום נזכרתי בדבר, כמו שקרה בסוף האייטם, שבעצם אנחנו גם צריכים לדעת האם מי, אני מבין שהתנועה לאיכות, תנועה למשילות ודמוקרטיה. תנועה לאיכות ומשילות ודמוקרטיה. אני, אתה רואה, אני כל כך שמח מהנוכחות שלך. אליעד שרגע עכשיו משמין מנחת. כן, אנחנו, היה פה חשיפה של אברי בלוך מסרוגים, שהנציגי ציבור שיושבים בוועדה לא חשופים למידע אודות תלונות. רוזן, שוב פעם, כולם, כל השחקנים פה שחקנים חוזרים, אף אחד לא בניגוד עניינים כמובן, אבל התלונות, אם מסקנה של דוח של רוזן אומרת למשל על מומי למברגר, או על עמית אייסמן, או אחד מהמועדים האחרים, yeah. לא משנה, מותחת עליהם ביקורת, ואומרת עליהם דברים לא טובים, מי חשוף לדוחות הללו? מנדלבליט חשוף לזה, היועץ, שר המשפטים חשוף לזה, נציגי הציבור שבוועדה לא יודעים מה מדובר. אנחנו פנינו בנושא, שלחנו מכתב התראה, אנחנו קבלים לתשובה עד יום ראשון. כל הכבוד. אם לא, יכול להיות שגם נעתור על הדבר הזה. שלחתי גם יונת דואר. תודה לכם. תודה רבה, פוקס ורוטמן. הזכרת את התנועה לאיכות השלטון, אז יש לנו גם תנועה לאיכות השלטון, מי תורם לה, מי נותן כספים. תראו נתונים מעניינים, אלי ציפורי מביא את הנתונים האלה, נמצא איתנו בתל אביב, אלן. אהלן הראל ובועז, ערב טוב. ערב טוב, כן. בוא נהיה זהירים, כי אנחנו מכירים את התשוקה שלהם לתביעות דיבה. אתה, מה אתה חושף היום? תראו, על התנועה לאיכות השלטון יש דימוי שהיא משווקת אותו כתנועה חברתית, ציבורית, ששואבת את כוחה מהציבור הרחב, וגם כמובן את כספה הגדול ואת תרומותיה הגדולות, וזה לא ממש כך. אני בדקתי את הדוחות הכספיים המלאים של התנועה למען איכות השלטון, אני קורא לה באופן אישי התנועה לכיבוש השלטון בצורה אנטי-דמוקרטית, אבל ניחא, על זה הם לא יתבעו. ומה עולה מהדוחות המלאים? 5 בעלי און מממנים חצי מהיקף התרומות וההכנסות של התנועה לאיכות השלטון. זה נתון דרמטי. 5 בעלי און, מיליארדרים חלקם, מממנים חצי מהפעילות של התנועה לאיכות השלטון, שרוב הפעילות זה כמובן נגד נתניהו, ההפגנות נתניהו, העתירות בנוגע להסדרי ניגוד העניינים שלו, זו אותה עתירה שמנדלבליט אומר שהיא תמשיך להידון, אם נתניהו הערב לא יקיים, הוא מעלה עליו, לא יקיים את ההסדר הזה ככתובו ולשונו. עכשיו אני רוצה לעבור לרשימת התורמים המפורטת, 5 האלה. בראש הרשימה עומד מוריס קאן, אני עם סכום של 1.6 מיליון שקל, זה סכום ענק יחסית לתרומה אחת לתנועה כמו למען איכות השלטון. מוריס קאן, כזכור, הוא פילנטרופ אמנם, חללית בראשית, אבל בעברו היה מייסד חברת ההייטק אמדוקס, חברה שהייתה ידועה בתכנוני המס האגרסיביים שלה, אי ובעלי המניות שלה, בין היתר מוריס קאן, תכנוני מס שחסכו להם מאות מיליוני דולרים לפחות. התורם השני הוא רונן שילו, כן. דמות לא מוכרת, אבל דמות מוכרת עסקית, מנכ״ל, היה מנכ״ל בחברת הייטק גדולה, קונדואית, עשה אקזיט יפה. במקום השלישי, שמואל קבילי, גם בתחום ההייטק, ביומד יותר, עשה אקזיטים יפים שם, הוא תרם 200,000 שקל. במקום הרביעי, מישהו מאוד מוכר, אילן שילוח, באמצעות חברת מכאן אריקסון. אילן שילוח ומכאן אריקסון הם למעשה טייקון הפרסום
הגדול ביותר בישראל, וכזכור, אילן שילוח ואשתו, שירה מרגלית, הם מהמתנגדים החריפים ביותר של נתניהו, הם פועלים נגד נתניהו, ומכאן אריקסון, שירה מרגלית דרך אגב, וביתו של דן מרגלית, אשתו של אילן שילוח, גם מכאן וגם מוריס קאן תורמים מדי שנה סכומים אדירים, במיוחד מוריס קאן, במקום החמישי תרומה של 150 אלף שקל נמצא רביב גילת, גם כן מתחום ההייטק, כן. מי שמכיר בשוק כן. ההון, אנחנו כמובן לא יודע, אנחנו כמובן מותר כן. לאנשים לתרום את הכספים הללו, כל עוד החוק והכל, והכל, כן. הכל כאילו מותר להם לתרום. התהייה שלנו על התנועה לאיכות השלטון, זה מאוד, אני שם לב שמאוד מאוד בעניין של נבחרי ציבור מצד אחד, פחות בעניין של נניח פקידי ציבור שעובר, לא ראיתי עתירה בנושא מנדלבליט ובנושא ליד בן ארי ובנושאים כאלה ואחרים, הם יותר בסיפור הפוליטי. וגם בתרומות אגב, ובתנועה שעוסקת בדברים שלהם, גם שם יכולים להיות ניגודי עניינים. אנחנו מזינים את התורמים הללו לתרום לתנועה למשילות ודמוקרטיה. אתה לא רוצה גם תרומה? ולהביא ולהביא. לתנועה להרל סגל. הרל סגל לא, הרל סגל הוא חברה בעם. עושה הרבה תנועות. לא לוקח תרומות, אולי אני אקים עמותה. טוב. טוב. תודה רבה, ציפורי. יום טוב. לא, אני רק רוצה שנייה, הרל, להקריא את התגובה, חשובה של דוברו של מוריס קאן. אני חושב שזה התנועה למען איכות השלטון היא תנועה מפלגתית פוליטית, וצריך להגיד את זה באופן מלא, ופניתי למוריס קאן ולדוברו בעניין הזה של תרומות כמעט של מיליוני שקלים בשנים האחרונות. התגובה הייתה, מוריס קאן הוא אחד מהפילנטרופים הגדולים בישראל ותורם מאות מיליוני שקלים למגוון של פעילויות בתחומי החינוך, הרפואה, איכות הסביבה והטכנולוגיה. צר לנו שאתם מנסים לשוות לתרומות לטובת החברה בישראל גוון פוליטי, ומכאן שאנו דוחים מכל וכל אמירות אלה. טוב, מה, אוי, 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 תרם להם תרצו? מעניין אם הוא תרם להם תרצו? אני שואל את עצמי, למה זה ככה ולמה זה ככה ולמה, שאנחנו פונים, הרי גם רצינו לראיין כמה פעמים את שרגה, את עורך דין שרגה, ואחרים בנוגעים נושאים, פחות בעת. אני אומר, אני מאתגר את התנועה לאיכות השלטון. מה, איך הם יכולים לחיות עם משנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית? כלומר, האסטנציה הגבוהה ביותר לאכיפה כלכלית במדינת ישראל, עם עבירות, והם כאילו סבבה. אבל התשובה ברורה. הכל זה רק לא ביבי, מה זה משנה כל היתר? מאתגר, טוב. טוב, הפסקונת. תודה. מיד אנחנו חוזרים. הסיפור המרכזי חזר, היית פעם בדובאי? עוד לא, ואני בוודאי, אני שמח לקצור את פירות השלום. צריך לנסוע יחד, נראה מי יחליף, אבל ניסע ביחד. כן. צריך לנסוע, אבו דאבי, דובאי, אז עוד חיים. אבל יש מישהו אחר שנמצא עכשיו בדובאי. יושב ראש המועצה האזורית שומרון, יוסי דגן, אהלן. שלום, ערב טוב. ערב טוב, האינטרנט עובד מהר בדובאי, רואים טוב, הכל בסדר, שם הכל. דור חמישי בטח, הכל זה... כן, הכל שם, מה זה דור חמישי? דור שבע כבר. אז קודם כל, מה אתה עושה בדובאי? מה הסיפור של השומרון עם איחוד האמירויות? מה, היא מכירה פתאום בשומרון? אני מאמין שבתפיסה שלי, שהדברים שמביאים את המיליון תושבים בשומרון, שזה החזון המרכזי, זה בנייה וכבישים שמביא את הצמיחה הדמוגרפית, וכמובן שמנועי הצמיחה גם ליישובים וגם לכלכלה, יש לנו שלושה אזורי תעשייה והמון חברות, יש לנו יותר מ-300 מפעלים וחברות במועצה האזורית שומרון, באזורי התעשייה וביישובים. צריך להבין, זה ייצוא שנתי כיום של מאות מיליוני דולרים בשנה, כולל אגב למדינות ערב מתחת לשולחן, ועכשיו כשלאחר ההסכם, בעוד מספר שבועות יהיה אפשר להגיע לכאן, אנחנו מאמינים, תפיסתי צריך להיות ראשונים בכל הזדמנות לפתח את השומרון, גם בבנייה, גם בתשתיות כבישים, וכמובן גם בנושא הכלכלי. ולכן אני כאן עם משלחת של בעלי עסקי, של בעלי חברות, של בעלי מפעלים, של אנשי עסקים, והחברות העירוניות שלנו בשומרון. לכאן נפגשנו עם למעלה מ-20 אנשי עסקים אמירתיים, מרחבי איחוד האמירויות, ואני יכול לומר ש... כמו שיש כזה בז בישראל כלפי עסקים איתם, גם יש בז שם כלפי עסקים איתנו. כן. לשומרון, לשמחתי, יש שם טוב מאוד באיחוד האמירויות, ואני כבר יכול לבשר שבקרוב יתחיל ייצוא ישיר מהשומרון לאיחוד האמירויות. קודם כל זה מדהים, אבל השאלה באמת, שלחת תעודת הוקרה או הרמת טלפון לראש הממשלה בנימין נתניהו ולטראמפ, שלמלא ההסכם הזה לא הייתה היום בדובאי, והשומרון לא היו בכותרות, וגם לפני שבועיים לא היה הסכם בשומרון לשיתוף פעולה.
מדעי, ואני חושב שהקרדיט פה צריך לתת אותו לראש הממשלה, אחרי שבשומרון לא מעט ראשי מועצות תקפו, וגם אתה לעתים את ראש הממשלה בנימין נתניהו. גם אני תקפתי, ואני מבקש גם לנצל את הממה שלכם ולחדד את מה שגם אמרתי בידיעה שעלתה גם באתר שלכם לפני מספר שעות. אני אומר, גם ערוץ 20 וגם ב-04-04, אני חושב שאני מייצג בעמדה שלי הברורה, שאני אומר אותה עכשיו, את רוב אזרחי מדינת ישראל שבחרו בימין פעם אחרי פעם. רוב אזרחי מדינת ישראל וגם אני שמחים ומודים לראש הממשלה כמובן, ולממשל כאן של איחוד האמירויות ולממשל האמריקני, על הסכם שמראה לראשונה מזה הרבה שנים, שהסכם לא כולל בחובו טרור ונסיגה והגירוש של יהודים מבתיהם. אני באותה מידה בטוח שאני מייצג את רוב אזרחי מדינת ישראל באמירה הברורה שריבונות צריכים להכיל בלב המולדת שלנו ביהודה ושומרון, וזה לא אמור לסתור. אני כראש המועצה... לא, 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 לא על זה הוא שאל אותך, הוא שאל אותך, מר דגן, מר דגן. למען ריבונות. מר דגן, מר דגן, מר דגן, ברשותך. ברשותך, אני אשלים את המשפט. נתנו לך, אנחנו לא, הבנו על הריבונות וכו', רק שזה לא על השולחן עכשיו, וזה לא מתקרב. שאל אותך, אתה אמרת דברים קשים על הנשיא טראמפ, אמרת דברים קשים על ראש הממשלה, אתה עכשיו באבו דאבי, רוצה אולי להתנצל בפניהם על הדברים הקשים, או שאתה משתוקק כבר לקבל את ביידן, כי אתה בטוח שיהיה מעכשיו גן עדן וריבונות מחרתיים. טוב. אני ברשותך אשלים את המשפט מקודם, אני יודע שקשה לך אולי לשמוע דברים שאתה לא מסכים, מימין כי אתה רגיל לשמוע רק דברים שאתה לא מסכים. וואו, וואו, אני נכון, שלי. כי אני שמאלני נורא, קשה לי. כן, קשה. קשה. אז עכשיו לגופו של עניין, אם לא תקטע אותי אז אני אומר לך, אני מעולם לא תקפתי את הנשיא טראמפ, אני לא יודע מה אתה פעלת לבחירתו, אבל אני עשיתי שידור חי עם המטה שלו מהשומרון לפני שבועיים בדיוק, בקריאה לאבנגליסטים לצאת להצביע, עשיתי סרטון שגם שודר אצלכם. תקפת את התוכנית שלו, מה זה לא? את התוכנית המאה, תקפת, יוסי. יוסי, כולכם תקפתם את תוכנית המאה, כולכם. אגב, גם אני, אבל כולכם תקפתם את תוכנית המאה. לא תקבלו מביידן תוכנית יותר טובה. הוא אומר בצורה ברורה ביותר, שתוכנית המאה, אם היא הייתה כוללת בתוכה מדינה פלסטינית, זה היה נורא והיום. אם היא הייתה כוללת בתוכה הפקרת יישובים מבודדים, זה היה נורא והיום. לשמחתי, כשאני פעלתי ויצאתי בקמפיין, ראש הממשלה נתניהו קיבל את העמדה שלי ושל רוב חברי ראשי הרשויות, ולא היה מדינה פלסטינית שם, ולא הייתה הפרדה בין היישובים. כולם יודעים שמה שמנע את הריבונות זה הוויכוחים בג'ארד קושנר לדייוויד פרידמן, ואנשים אחרים שם טובים, כולם אגב, מה יעזור לטראמפ בבחירות, זה ירד, ואני מאוד מאוד כעסתי לראש הממשלה, ואני עדיין מצפה ודורש מראש הממשלה להחיל ריבונות ביהודה ושומרון, וכמובן שכראש מועצה, כל הזדמנות כלכלית, אני מודה לראש הממשלה על הטוב, אני דורש ממנו לבטל את הרע ולעשות עוד יותר טוב, ולכן אני גם פועל למען כלכלה חזקה בשומרון, וזה אני עושה כאן מדובאי בשליחות של יותר מ-300 בעלי עסקים בשומרון. אני גם דורש, כי אזרח המדינה, כראש המועצה האזורית שומרון, להחיל ריבונות, זה לא סותר. לסיום, לסיום יוסי, יש לך... תחילו מיד, הריבונות תוכל, היא תוכל כאילו שבן ששפירו ימונה מחדש לשגריר, זה בטוח. תכלס, יש ריבונות לפי כל המשחקים אני רואה הראל שאתה מאוד כועס, אבל אני לא שומע כלום. לא, אני לא, אני מדבר, אני לא כועס עליך. דיבר איתי, הוא כועס עליי עכשיו. תשמע, אנחנו לא כועסים דרך אגב אף פעם. אני פשוט לא שומע. אבל יוסי, לסיום, יוסי, לסיום, לך יש קשר, ואנחנו מכירים אותו טוב מאוד עם הממשל הרפובליקנים, רפובליקנים שם. אני חשבתי שהרב סגל אמר שאני תקפתי אותם. אבל תן להשלים. עכשיו לא בשלטון. אתה יודע, זה הכל נפלא, רק שלא בשלטון יותר. טוב, יוסי, בוא. עכשיו מה השאלה, בוא. יוסי, יש לך קשר טוב עם האנשים מהממשל הרפובליקני. היית המון בפגישות שם עם אנשי קונגרס. לאן זה הולך עכשיו? השיתוף הפעולה הזה ייפסק? תראה, אין ספק שאם הוויכוחים, ואכן גם היו ויכוחים עם ממשל טראמפ, ותמיד יש, אבל היה ממשל מצוין, אני גם לפני 4 שנים פעלתי לבחירתו וגם עכשיו, אני חושב שהאם לאן פני ביידן, אנחנו נדע בתוך שבוע-שבועיים, כשהוא יתחיל למנות את הכברת. כלומר, בטוח פחות טוב ממה שיש עכשיו, בכלל שאלה, אין פה פנים. מי היועץ לביטחון לאומי, נדע מי מזכיר או מזכירת המדינה, ואז נדע. חשוב לי לומר, לגבי מה ששאלתם, שהכדור תמיד, בין אם זה טראמפ ובין אם ביידן, תמיד היה בירושלים, הרבה לפני שהוא היה בוושינגטון. ולכן האמירה שלי, גם במיוחד כאדם שפעיל בארצות הברית, כידוע, ופעיל בזירה הרפובליקנית וגם בזירות אחרות, הכתובת והכדור היא במשרד ראש הממשלה בירושלים ולא בבית הלבן, ואני מצפה מראש הממשלה שלי שאם ביידן ואם טראמפ שיחיל ריבונות, שיבנה, שיחתום הסכמים כמו ההסכם עם איחוד האמירויות, זה מה שאני מצפה, בשביל זה העם בחר בו, ואני מחזק את ראש הממשלה לעמוד. בואו נתפלל יחד שבית המשפט בארצות הברית יהפוך את הדברים שם, אני קשה להאמין שזה יקרה, אבל אנחנו מאוד מקווים. יוסי דגן,
כרגע ביעד חדש, דובאי, בהחלט חשוב הסיפור שם. תודה. טוב, עכשיו אנחנו לסיפור המרכזי שלנו היום. סיפור מקומם, אוסי גם מעיד על, על ישראבלוף, על חלם, מה שאתה לא רוצה, איך דבר חדש נולד, גמלות, תקציבים, קצבאות, לרווקות, בדואיות, חד-הוריות. בואו נראה. תופעה בגבר אחד נשוי לשתי נשים אסורה על פי חוק העונשין הישראלי, אך למרות זאת היא קיימת בהיקף נרחב במגזר הבדואי בנגב. לא רק שמדובר בעבירה על החוק, הפוליגמיה כרוכה בתופעות עברייניות נוספות ובהן סחר והברחת נשים מהרשות הפלסטינית לישראל, התעללות בנשים וילדים והונאה של מוסדות הרווחה בארץ. תופעת הפוליגמיה משתלמת מאוד מבחינה כלכלית לעבריינים, שכן במקרים רבים הנשים המשתייכות למשפחות הפוליגמיות מוצגות מול המוסד לביטוח לאומי כאימהות חד-הוריות. באמצעות מצג גוסף זה, הן מקבלות קצבאות מהמדינה, ופועל יוצא מכך נגרם נזק של עשרות מיליוני שקלים לקופת המדינה. בחודש ינואר 2017 פרסם משרד המשפטים את הנחיית היועץ המשפטי לממשלה בעניין תופעת הפוליגמיה. הנחיית היועץ המשפטי לממשלה נועדה להטוות את הדרך לגורמי האכיפה במאבק המשפטי בעבריינות זו. בהנחייתו כתב את הדברים הבאים. תופעת ריבוי הנישואין אף מהווה אמצעי להשגת רווח כלכלי, לעתים שלא כדין, בתחומים שונים. ריבוי נישואין מאפשר זכאות להטבות שונות מכוח החוק, הטבות שעלולות ליצור תמריץ משמעותי לקיום אורח חיים פוליגמי, למשל קצבת הבטחת הכנסה ליחידה משפחתית שבה יותר משני בני זוג. בנוסף, בין התמריצים הכלכליים הנלווים לקיום אורח חיים פוליגמי ניתן למנות קבלת גמלאות להבטחת הכנסה לכל אישה נוספת. במסגרת המאבק של ממשלת ישראל בעבריינות הפוליגמיה, הוקם צוות בין משרדי להתמודדות עם התופעה. בראש הצוות עמדה מנכלית משרד המשפטים לשעבר, עורכת הדין אמי פלמור. בחודש יולי 2018, כשנה וחצי לאחר הנחיית היועץ המשפטי, פרסם הצוות הבין משרדי דוח מסכם להתמודדות עם הפוליגמיה, וכך נכתב בו. קיים חשד שרישומי המצב האישי במרשם האוכלוסין ובגופים ממשלתיים אחרים אינם משקפים את המצב האישי האמיתי במקרים של נישואים פוליגמיים. נראה כי בחלק מהמשפחות הפוליגמיות הבעל רשום בפועל כנשוי לאישה אחת בלבד, בעוד שאר הנשים להן הוא נשוי על פי הדין הדתי רשומות כרווקות עם ילדים או כגרושות. רישום כוזב מעין זה מאפשר לחמוק מן הדין הפלילי, מבסס את הזכאות להטבות מסוימות, לדוגמה קבלת קצבאות מוגדלות הניתנות לאימהות חד-הוריות, ומשליך גם על הזכאות למגרשים לבנייה. כותבי הדוח מסבירים ובצדק שלא ייתכן שהאימהות הבדואיות המוצגות לביטוח לאומי כרווקות חד-הוריות הן באמת רווקות, שכן המסורת הבדואית בנושאים מעין אלו ברורה וחד משמעית, במצב של רווקות שהינן אימהות חד-הוריות פשוט לא קיים בחברה זו. לאור דברים אלו המליץ הצוות בראשות מנכלית משרד המשפטים לשעבר על הגשת כתבי אישום בגין קבלת דבר במרמה כנגד עברייני פוליגמיה המוציאים כספים במרמה מהביטוח הלאומי. כמו כן הומלץ על החלת נוהל דיווח לפיו יעביר המוסד לביטוח לאומי למשטרת ישראל דיווחים על עברייני פוליגמיה המבצעים עבירות הונאה והוצאת כספים במרמה מהמוסד לביטוח לאומי. אבל מתברר שהמלצות לחוד והמשך הונאת הביטוח הלאומי בעשרות מיליוני שקלים מדי שנה על ידי המשפחות הפוליגמיות לחוד. ממידע רשמי ששלח המוסד לביטוח לאומי לארגון לוי בימים האחרונים, מתברר שגם בשנת 2019, זמן רב לאחר הנחיית היועץ המשפטי לממשלה, בדוח ועדת אמי פלמור, העביר המוסד לביטוח לאומי קצבאות הבטחת הכנסה בסך כ-30 מיליון שקלים לאימהות מוסלמיות, אשר הציגו את עצמן כרווקות חד-הוריות. עיון ברשימת היישובים שבהן מתגוררות האימהות הרווקות המוסלמיות החד-הוריות אינו משאיר מקום לדמיון רב, רובן ככולן כמעט ללא יוצא מן הכלל בפזורת הכפרים הבדואים בדרום. למשל בשבטים אבו רוקק וברעת הוכרו 49 נשים בדואיות על ידי הביטוח הלאומי כאימהות חד-הוריות, בחורה ובכסייפה 48 ובתל שבע 59 נשים הוכרו כאימהות רווקות חד-הוריות.
על פי הנחיות היועץ המשפטי והמלצות דוח ועדת פלמור, היה למוסד לביטוח לאומי להעביר את המידע המצוי בידיו בעניין זה לידי חוקרי משטרת ישראל. התיק אמור להיות פשוט למדי, שכן זהותן של מקבלות הקצבה מציגות עצמן כרווקות חד-הוריות ידועה. אולם נראה שבמוסד לביטוח לאומי יש מי שמעדיפים לשלם עשרות מיליוני שקלים שלא כדין, ובלבד שלא להעיר דובים מרבצם. מביטוח לאומי נמסר בתגובה. הביטוח הלאומי פעל ופועל בכל האמצעים הקיימים לרשותו כדי להתמודד עם דיווחים פיקטיביים שנמסרים תוך הסתרת תופעת הפוליגמיה הפוגעת בעיקר בנשים ובילדים. יצוין שהחקירות בנושא זה מורכבות מאוד, בין היתר עקב תנאי השטח ואופי המגורים של המשפחות. למרות זאת, נעשו חקירות רבות שהביאו לדחיית תביעות לקצבה וכן להחזרת כספים שניתנו שלא כדין. שלא כאמור בפנייתכם, הנחיית היועץ המשפטי לממשלה מתייחסת רק לחשדות לנישואין לאישה נוספת, כלומר לביצוע עבירת הפוליגמיה. הביטוח הלאומי מקפיד להעביר מידע זה, ועד כה בשנה וחצי האחרונות העביר כ-130 דיווחים למשטרת ישראל. ממשטרת ישראל נמסר, מדיניות האכיפה בנושא עבירות הפוליגמיה נשענת על מדיניות המוכתבת על ידי היועץ המשפטי לממשלה. עם סיום החקירות מועברים התיקים לעיון הפרקליטות, שכן עבירה זו הינה בתחום סמכותם, וזאת לצורך החלטה באשר להמשך ההליך הפלילי. חלם, חלם, תבין, זה חלם, זה ישראבלוף, והכי מצחיק, מה אומרים לנו בביטוח לאומי? הם לא מחויבים להעביר דיווח למשטרה לחשד לעונת ביטוח לאומי, אלא רק על חשד לפוליגמיה. עכשיו, בעצם מה הם אומרים? הם אומרים, יש דבר כזה, קרנפים בצבע פונץ' בננה, ובצבע סגול וזרחני של האנשים שלקחו טריפים. כי אין ביקום הזה, בשום מקום, בשום מגזר בדואי, לא בסעודיה, לא בישראל, לא בירדן, לא בשום מקום, רווקה, אם חד, אין דבר כזה, אין, לא קיים. עכשיו אתם יודעים שזה חלק מהחרטה, ואנחנו נביא עוד כתבות, אבל זה מטורף, אתה יודע, מדברים על פייק ניוז, אני רואה את כל העיתונאים הזה, פייק ניוז, זה פייק כסף שלכם, אזרחי מדינת ישראל, שהולך כדי לשלם לפוליגמיה. עכשיו, מה הבעיה? איפה כל הארגונים האלה היפים שמדברים יפה על זכויות אדם וכו'? הרי הדבר, האישה הזאת שהיא רווקה בדואית חד הורית, זה הדבר הכי חלש שקיים במדינת ישראל. זו אישה שאין לה שום זכויות, כלום, היא בחזקת הבעל שלה, שהוא באמת הבעל שלה, למרות שכאילו כביכול לא. זה מטורף. איפה אתן? איפה אתן כל המגדריסטיות? זה נשים מומללות. עכשיו, כדי שלא נשאר ככה, שלא נדבר רק על קרנפים. בדיוק, לא רק במגזר הבדואי, מדינת ישראל מתעקשת כאילו לדפוק את הראש בקיר ולעשות דברים מטומטמים, גם במגזר המסתננים. בשביל זה יש לנו פה את עורך דין, יונתן יעקובוביץ', מנהל המרכז למדיניות הגירה הישראלית. עכשיו תרגיז אותי מהצד השני, כן. כן, נושא לא בדיוק אותו דבר, אבל קשור, בן דוד. קשור, כי זה ביטוח לאומי. מסתבר, בדוח של מרכז המחקר של הכנסת, שמדינת ישראל שילמה רק בחמש שנים האחרונות לא 30 מיליון, אלא כמעט רבע מיליארד שקל למאגרות לא חוקיות ומסתננות על מענקי לידה, קצבאות לידה, חופשות לידה, וכל הדבר הזה נעשה, למרות שהכנסת העבירה חוק מפורש שאומר שהן לא יהיו זכאיות בחוק לביטוח לאומי. זאת אומרת, מדינת ישראל מתמרצת ילודה של מסתננים, כאשר המדיניות הרשמית היא להרחיק אותה. כן, זאת אומרת, אתה נותן, עכשיו, מה הם אומרים? אבל יש חוק של הכנסת. אז אין חוק של הכנסת. יש חוק של הכנסת שאמר ב-2003, ששוהים שלא כדין בכללי, לא יקבלו את המענק. אבל הוגשה עתירה, כפי שתמיד קורה בעניינים האלה. ומה שקרה זה שהמדינה התקפלה, ובעצם אמרה לבג"ץ, שבכל מה שקשור למענק לידה, בגלל שמדובר במענק חד פעמי שנותנים להם כסף, זה לא נחשב גמלה. ובג"ץ אמר, אנחנו מברכים על הפרשנות הליברלית. כאילו, זה התחיל בפורקאצ'ה, אני מזכיר, שאמרה שעובדת זרה שנכנסת להיריון, ועכשיו אנחנו כאילו גם דמי לידה וחופשת לידה, ולמה לא להזמין את אפריקה? רגע, בואו, כי ייתנו לכם. אנחנו הולכים להיות מדינת כל אזרחה. מה, זה אותה מדינה שכל הזמן שבוכה שבגץ מתעסק עם החוקים, היא בעצמה מתפשרת כל הזמן בעניין החוקים של עצמה. מה אנחנו צריכים לעשות? לעשות חוק של הכנסת שיעקוף ויעצור את ה... אז מה שאנחנו רוצים לקדם זה שבאמת לבטל בכלל קצבאות, כל העניין של ביטוח אמהות למאגרות. חוקיות, לא חוקיות,
אין שום סיבה שגם מאגרת חוקית, שאגב, הסיבה היחידה שיש פה מאגרות עם ילדים זה בגלל הפסק דין של פוקאצ'ה, אין שום סיבה שגם נממן אותם. עם כל הכבוד, הן לא זכאיות. אגב, גם צריך להבהיר שהן משלמות, אנשים אומרים, הן משלמות ביטוח לאומי. הן משלמות פחות מ-3% מהסכום שהן מקבלות בפועל. כי ביטוח לאומי זה לא ביטוח עסקי, זה לא, בסוף זה מס. אנחנו מממנים מהכסף שלנו. אין כסף, אין כסף, כל הזמן כסף. קמפיינים, אנחנו צריכים מהממשלה עוד, אנחנו נחנקים גמורים, עכשיו בחיים הקורונה, אבל לרווקות, בדואיות, יש כסף. אנחנו מעריכים שניתן הרבה מעל לחצי מיליארד שקל רק בעשור האחרון. אבל אני אגיד לך יותר מה זה, יש משפט יהודי עברית קדום, המרחם על האכזרים, סופו שמתאכזר על הרחמנים, שאתם נותנים כסף לפוליגמיה, שאתם בעצם, אתם, מה שקרה, מממנים פוליגמיה, ואנחנו נביא עוד תחקירים, אתם עושים את הדבר הכי נורא, ושאתם מממנים... אגב, פוליגמיה, אנשים לא מודעים לכך, וזה גם מופיע בדוח של הכנסת, פוליגמיה זו הגירה לא חוקית. כן, כי מרבית הנשים האלה הם או פלסטיניות או ירדניות שמגיעות לכאן. אנחנו, יש לנו זה לא נרשם, והילדים שלהם ישראלים לכל דבר, אבל זו הגירה שלא מתועדת. וצריך להגיד שזה התחיל בתחקיר של ארגון לוי, שאנחנו עובדים בשיתוף פעולה, והסיפור הזה ממש, אני עצבני, ואני, אתה יודע מה? לא על הכסף. כפרה על הכסף. על זה שמדינת ישראל בעצם מייצרת עבדות מודרנית, כי פוליגמיה זה סוג של עבדות. כי אין לה שום דרך לצאת. איפה זכויות האנשים? ואיפה זכויות האדם שלכם? איפה אתם והפה שלכם? אין קשר. אין קורדינציה. יש קורדינציה, לא שזה תלוי בצד הזה. וואי, איך התעצבנתי? טוב מאוד. טוב מאוד. צריך להתעצבן, זה מעצבן. תודה רבה. תודה, לילה טוב. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים. ביום של האחרון פרסמנו תחקיר על מספר הרופאים שלמדו באוניברסיטה המאוד לא נחשבת במולדוויה, טסטמצין או משהו כזה שמה, ועובדים במערכת הבריאות הישראלית. בואו נראה קטע מהכתבה שנדע על מה אנחנו מדברים. כך בדוח מקבלי הרישיונות לרפואה בישראל בשנת 2019. מתוך 1,783 רישיונות לרפואה, פחות מ-40% הונפקו לבוגרי לימודי רפואה בישראל, לעומת 45% לבוגרים שלמדו בחו"ל. ומתוך הבוגרים בחו"ל, במקום השני, סטודנטים לרפואה במולדובה מהווים כ-10% מכלל מקבלי רישיונות הרפואה בישראל בשנת 2019. ואז אנחנו באמת חשפנו שלא רק, אכן מ-2019 אי אפשר ללמוד יותר במולדובה רפואה, אבל הייעוץ המשפטי של משרד הבריאות, של משרד הבריאות קבע שאי אפשר לבטל את ההכרה בבית ספר לרפואה באופן רטרואקטיבי, כי יש בזה פגיעה בחופש העיסוק של המועמדים, למרות שידוע שהמצב במולדובה באותה אוניברסיטה איננו מהמזהירים, וזה בלשון המתה, וכמובן תנועת לוי. חופש בריאות אין כאן. תנועת לוי פנתה למשרד הבריאות, ושאול יציב ענה, פרופסור שאול יציב אמר, זה בעיה קשה, זה בעיה אסטרטגית. אנחנו רוצים לדבר עכשיו באמת על ההשלכות של זה, אולי השאלה היא לא, אולי לא עכבר הגנב, אלא חור הגנב. שלום לפרופסור אהוד גרוסמן, דיקן הפקולטה לרפואה, אוניברסיטת תל אביב. שלום אדוני. שלום וברכה, ערב טוב. ערב טוב. תראה, אנחנו מגלים, אנחנו בעצם חושפים שמרבית תלמידי הרפואה שמגיעים בשנים האחרונות מגיעים מחו"ל, חלקם מאוניברסיטאות מצוינות, OECD, אבל השאלה, אם יש צורך בכל כך הרבה רופאים, אולי כדאי לפתוח את השורות כאן פה בארץ, באוניברסיטאות, אולי לפתוח עוד אוניברסיטה, במקום שנאלץ סטודנטים לטוס, כולל למקומות כמו ארמניה ומולדוויה. הבעיה היא שכדי ללמד סטודנטים לרפואה בארץ, צריך שדות קליניים, צריך מקומות כדי להכשיר אותם. ואנחנו למעשה היום הגענו לקצה גבול היכולת שלנו בקליטה של סטודנטים והכשרה בבתי החולים. ולכן בעצם מה שקורה במולדובה ומה שקורה בחלק מהמקומות, מלמדים רפואה תיאורטית והם לא רואים חולים, והתוצאה אנחנו רואים כשהם באים לארץ. אני שואל לך, פרופסור גרוסמן, אז באמת, אני שואל, כפציינט אל מטפל, יש 178 רופאים מסיימי מולדובה, שאי אפשר להזיז אותם, הם בתוך המערכת, ואנחנו כל כך... יכול להיות שיש יותר. לא, אני מדבר על המערכת הממשלתית, לא מערכת פרטית. כמה אתה היית סומך עליהם שהם נמצאים באונקולוגיה, ובהרדמה, ובנשים וביולדות, ובכל המקומות, בנפרולוגיה, בכל המקומות. אפשר לסמוך עליהם?
אז קודם כל, יש בוגרי מולדובה שהם רופאים מצוינים, זה לא באופן כללי. אחר כך הסטודנטים האלה שהם בוגרי חו"ל צריכים לעשות מבחני רישוי בארץ. ואחר כך הם צריכים לעשות סטאז' ובאמת, אם אנחנו מספיק מקפידים, אז אנחנו מספיק מקפידים? מקפידים, אנחנו לא ניתן להם רישיון, והם לא יהיו רופאים, אבל אגיד לך שאין היום במערכת רופאים ברמה לא מספיק טובה, אני לא יכול להגיד. פרופסור גרוסמן, פרופסור יציב מדבר על בעיה אסטרטגית, ואני טועה איתך, אני קצת יודע את הנתוני קבלה לפקולטות לרפואה. אולי צריך, אתה יודע מה, לא להגדיל במזה, אבל להגדיל בעוד 100-200, ב-200 ראשים, כי בסופו של דבר אנחנו, כמו שאומר, אנשים יוצאים לחוץ לארץ, מגיעים פחות טובים ממה שעוברים בארץ, אז הסברת שאין מספיק מיטות, אז עדיף שהם יהיו בלא מספיק מיטות במולדובה, לא עדיף שהם יהיו פה עם פחות מיטות. תראה, הנקודה היא, אני אגיד לך, זה מאוד פשוט. קודם כל, לפני שנה נפתחה פקולטה לרפואה באריאל, ויש עוד 70 סטודנטים. אנחנו הגדלנו את מספר הסטודנטים באמת בצורה מקסימלית, כמה שיכולנו. יש היום מסלול של קפריסין שגם לומד בארץ בתל השומר. בסופו של דבר, כמעט 900 בוגרים ישראלים, או בוא נגיד כאלה שלמדו בארץ, מקבלים כל שנה רישיון. לצערי, אין כל כך הרבה תקנים, וחלק מהרופאים שמקבלים רישיון, לא תהיה להם עבודה. אז יכול להיות שהמדינה לא צריכה כל כך הרבה רופאים. זה שמישהו רוצה להיות רופא ונוסע ללמוד בחו"ל, זה עדיין לא אומר שזה נכון. הבנתי. הבנתי, יכול להיות שאנחנו לא צריכים כל כך הרבה רופאים. בטוח אנחנו לא צריכים כל כך הרבה עורכי דין. בטוח אנחנו צריכים רופאים במולדובה. אני חבל שלא, כן, צריך תקנים, ואתה יודע, אני מעריץ את המקצוע הזה, אבל שוב, מרחוק, תודה רבה פרופסור גרוסמן, תם ולא נשלם, אנחנו נמשיך לעסוק בנושא הזה, הוא מפחיד, ויש שם דברים, עוד דברים שעוד נסתרים, אנחנו נחשוף בעתיד, תודה רבה אדוני. אתה יודע מה עוד מפחיד? לא, זה הרבה עורכי דין. קודם כל זה ברור, אבל הם לא ממולדובה. אני מריח פה עורך דין. עורך דין, עורך דין, אתה מאמין. אני באמת שומע עכשיו, הוא באמת אמר את זה? אתה עורך דין. אתה נגד שיהיו עורכי דין? לא, אני בא, יש הרבה. אתה נגד שיהיו עורכי דין? אבל בלי עורכי דין אין לי עבודה. אין לי עם מי לדבר. נגד קרפים בצבע הזה. תשמע, תשמע סיפור. אם אתה רוצה עכשיו, אותך יכירו, אז נגיד תתחפש, תגיע עכשיו ליישוב היהודי בחברון, בוא נגיד לפחות עד לפני כמה שעות, כי מונעים את זה כרגע, תגיע ליישוב היהודי בחברון, תרצה להיכנס, מסתכלים על התעודה שלך, אתה איפה גר, אתה לא נכנס, אתה לא תושב. רגע, בתל רומדה, מה קורה לך? לא נכנס, תל רומדה תיכנס, לא נכנס. החוג של ברוך מרצה. לא נכנס. מתים עליי. עכשיו אנחנו מדברים על כך, תשמע, בזה אחר זה מגיעים אזרחים שרוצים להיכנס ליישוב היהודי בחברון, כל אחד מטעמו שלו, בוטק שוטר בכניסה בתעודת הזהות, האם אתה גר כאן או לא, אם לא, אתה לא נכנס. במילים אחרות, אם אני עכשיו רוצה להיכנס לרעננה, ואני לא תושב רעננה, אני לא יכול להיכנס, רק שיבינו מה מדובר. ולמה? יש פרשת חיי שרה. אז הם עושים לנו, לך לך מארצך. אוי ואבוי, לא יתנו לשבת להיכנס. יושבת. אוי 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 אוי. עד שיספקו לעצור אותו עם הפורט. שק שיניים, שק שיניים. בוא ספר לנו מה קורה. הוא לא בא בתור, הוא בא בתור תושב חברון. הוא קריית ארבע, אי חברון, הוא גר שם במקום נפלא, היית אצלו? חבר'ה, זה פשוט הזוי. והגשתם גם תלונה היום, אבל בואו נגלגל את הסיפור. הגשנו מכתב תלונה, ואני מקווה שעשה את שלו. אגב, הלל ביטון המצוין שלכם אמר לי כבר שהיום יש איזשהו שינוי במדיניות, וכבר כן נותנים להיכנס, אבל רק שואלים את האנשים בדיוק אם הם מתכוונים להגיע עם שקי שינה ואיך ומי ומה, אבל זה באמת נכון, יש כאן פגיעה בחופש תנועה, יש כאן פגיעה בכל מיני זכויות פרט. עכשיו תראו, אף אחד לא מתעלם, יש קורונה וצריך לשמור על תקנות הבריאות, אבל יש חוק ויש תקנות. אז בוא נראה רגע לפני שאתה ממשיך, מה אומרים התושבים שם? בוא נשמע. שנה נוסע לחברון, שבת חיי שרה. השנה החלטתי לנסוע ביום ראשון, וכשהגעתי לשם בשעה 5 בערך הגעתי, והשוטר עצר אותי במחסום, אמר לי שאני לא יכול להיכנס, הפנה אותי בחזרה. והוא אמר שבגלל הצו של אלוף פיקוד, אני לא יכול להיות בחברון ולא בקריית ארבע. מאוד מאוד התאכזבתי. הולכים לסגור את חברון הרמטית, כולל את תושבי קריית ארבע. צו שטח צבאי סגור, יש צו כזה שהוא כבר חתום, כבר יש שוטרים פורסים בכל הכניסות לקריית ארבע. לא יכול להיות שאת הזכויות הפרט הכי מינימליות
שיגידו לי שאני לא יכול לארח משפחה שלי בבית שלי, שאני לא יכול לארח את החבר הכי טוב שלי בבית שלי. עוד פעם, לפי כל הכללים, זה דבר שבלתי אפשרי. צריך מצד אחד מגבלות, מצד שני לאפשר לקיים פה אירוע מינימלי בהגבלות האפשריות. מה, מה אומר? חד וחלק, ואני חושב שאם מדינת ישראל מאפשרת התקהלות בהר הבית, מדינת ישראל מאפשרת עצרות לזכר רבין, מדינת ישראל מאפשרת כל מיני אירועים כאלה אחרים. אתה מוכן, אני מרגיש שבאת מוכן. אז איך יכול להיות, אז איך יכול להיות שדווקא ונשמרתם לנפשך, מה, אתם רוצים דווקא בשביל, אתה יודע, אני הפועס בתפקיד השמאלני. מותר לך, מועד, אתה יודע. ביני לבין פועס גולן, זה נכון. אתה גם שמאלני לידי. אני, כן, נגיד לך, תראה, מה הסיפור פה? זה לא איזה התנכלות בשביל ההתנכלות. הסיפור פה זה פרשת חסר, ויודעים שאנשים לא יעמדו בתשוקה האמיתית להיות בחברון בפרשת חיי שרה. ולכן עושים פה, אני נגד, עושים פה, מקופפים את החוק. שופכים את הדינות עם המים. איפה הם היו בתשוקה בשפרעם? איפה הם היו בתשוקה במקומות אחרים? מה זאת אומרת? אם הבן שלי עכשיו, הבן שלי לא תושב קריית אתא, הוא כבר במרכז הארץ, הוא רוצה לבוא לשבת. מה, יעמוד שוטר בכניסה לקריית אתא, תגיד, אתה לא בא? אבל אין שבת חיי אתא. זו עבירה פלילית מה שהם עושים. אין הדבר הזה. קודם כל, מי רוצה להגיע בכלל לקריית אתא? רק 75,000, 200,000, כמה שנים. תגיד, אתה הרגת אותו, מה אתה עושה? אחלה קריאת אתא. לא, בוא, אתה יודע איזה פלאפי יש? זמננו קצר, קדימה. לא, אז אני אגיד דבר אחד, אי אפשר לשפוך... קודם כל התלוננתם היום, הגשתם תלונה. התלוננו, הגשנו תלונה, ואני מקווה, כן, ואני מקווה שזה עושה את שלא ככה, אני מבין. אבל אני אומר דבר מאוד פשוט, אי אפשר לשפוך את התינוק עם המים. לא יכול להיות מצב שיגידו הכל אסור. אני מבין הגבלות, אני מבין שצריך להקפיד יותר, אבל אי אפשר להגיד אש. שונות, לא דומות, אחת לשנייה של המשטרה וגם משרד הבריאות, המשטרה, מחוז שי, השנה של מגפת הקורונה, בסדר, ואז בהתאם להנחיית משרד הבריאות ומתוך אחריות לאומית למניעת התפשטות מגפת הקורונה לצורך שמירה על ביטחון ושלום הציבור, הוחלט על ידי מפקד הצבאי באזור כי מערת המכפלה תסגור למתפללים, החל מיום ראשון, עד יום ראשון הבא, וכן תייסר כניסה לקריית ארבע וליישוב היהודי בחברון לכל אדם אשר אינו מתגורר ביישוב, על פי נתוני רשות האוכלוסין. אני חוזר רק למשפט הראשון, בהתאם להנחיות משרד הבריאות. ומה אומרים לנו במשרד הבריאות? שימו לב, משרד הבריאות, אין הוראה ספציפית. ההנחיות האוסרות התקהלות מעבר למותר, על פי חוק נכונות בכל מקום, גם בערת המכפלה, מה שאמר בן גביר. במילים אחרות, קל לעשות להם את זה, ולא יעשו את זה לא לערבים, ולא לעשות את זה. יש לי דרך לעצור לומר שני דברים. א', לא חוקי, ב', ערבי יכול להיכנס לישוב על יהודים. בדיוק, אני הייתי אומר, לתת עוד כסף ביטוח לאומי לרווקות בדיות חד-הוריות. זה בכלל, כן, בדיוק. בואו נתקדם. וגם הם ייכנסו חופשי, תאמין לי, לישוב על יהודים. איתמר בן גביר. בן גביר. בוא, אחרי הדין בישראל. לא, לא, זה אני לא מוכן. הבנתי, אתה מבין? בוא נתבע אותו. תבע אותי דיבה? אני אומר רק מהצד הלאה. תבע אותי דיבה? או לך דומה. אשר, הוא מריח תביעות דיבה. חבל לך, זה סכומים חבל לך. תודה רבה, איתמר. ונראה מי הגיע לאולפן. שלום, ברוכים הבאים. שלום, שלום חלש כזה היום. שלום! אתה נוסע לשבת חיי שרה? הייתי בשבת חיי שרה בחברון. בוא נראיתי את הילד שלך, גם הילד שני מתחיל ללמוד את הבר מצווה. יפה, שמת זה, איזה קו, זה גם אני, אותו גיל. איזה פרשה? ברוך השם, בהר בחוקותיי. שלי ויקרא. פרשה ארוכה. זה שתי פרשות, כן, אבל את הקטע של התוכחה הוא לא יקרא. ניתן כאילו לא נעים, אז זה יוצא יותר קצר ומסתדרים. יש גם שאלות לירושלים לפני, אתה יודע, הכותל וזה, או בזום. בעזרת השם, בעזרת השם. עד הבר מצוות, בעזרת השם, יהיה חיסון? נוכל לעשות בר מצוות? בוא, לא בונה על זה. ברוב העם? אבל יש לזה גם יתרונות. יש לזה גם יתרונות. זה חסכוני יותר. זה יותר חסכוני, פחות כאב ראש. גם אם אתה נסיע לחוץ לארץ לפני כל מה שיש היום, כל הווג'ר. לדיסני וורד, כן. מה נשמע? בסדר. ברוך השם. תראו, היה יום, תודה, היה גם שלך. היה יום, יום לא קל. גם צאי בלך לעולמו, שזה באמת חוץ מהשם מקום דמו. היה מאוד כבד, אני אגיד לך. בפית שמאל, פחות הכל. ראיתי את הציוץ שלך על היום הלא קל. הגיעו ליהי זכרו ברוך, כאילו, באמת, ברק רביד אמר יהי זכרו ברוך, כאילו, לאן אלוקים שישמור אלוקים. הוא התכוון ברוך, הוא התכוון ברוך, יצא לו ברוך. מה זה הדבר הזה, באמת? שהטמטום הופך למקצוע. אז אנחנו נטפל בעניין הזה, אנחנו נעשה מצעד, כאילו, האיוולת של השמאל הישראלי, נראה כאילו, על מישלי חימוביץ', כאילו, הוא היה בעל הומור, איש של שלום, וזה רק... גם צחי הנגבי אבל. גם צחי הנגבי. ברוך שפטרנו, שילך, רשע, כל הקללות. אין.
זה שיבוש, שיבוש. הם משיבושים קצת, לא, לכאורה. תרללת. כי עכשיו הם הביאו דיבה, אז אני אומר לכאורה. ראיתם את הקטע שלפיד מנסה לחנך את אמסלם? לא, לא. את ראש הממשלה הוא גם מנסה, כן. כולם הוא מנסה עכשיו. זה כזה מעניין, יש איזה קטע כזה. כן, אבל זה ככה. אז אני מדבר גם על זה. יש כל מיני עניינים, שלום עם בחריין, יחסים עם אמריקה, טראמפ לא מוותר. חבר'ה, קורים דברים. קורים דברים. קורים דברים. בזמן שאתם פה יושבים, אנחנו נערכים לכל הדיונים, לכל זה בשיא הרצינות. כולם פה, ופליישמן פה, וציפר פה, ודינה דיין פה, והרב דרור אריה פה, וקיצור. יש, יש. יש על הגולש. לא קל, לא קל. ועל אתה תנהל את זה ביד קשה ובזרוע נטויה. בעזרת השם. בעזרת השם. הוא מקבל גם כסף ביטוח לאומי, לא? הוא לא, הוא נשוי. אני נותן הרבה כסף לביטוח. בדיוק. אפשר להציר אחרת, הכל... טוב, זהו, עד כאן. תודה לך. בכלל שהם שמים תוכניות, עושים דבר כזה. כן, ראיתי אתכם עושים פעם דבר כזה. תודה רבה לצופות ולצופים. מיד אחרינו, הפטריוטים עם ינון מגל. תודה רבה, בועז. תודה לעורך דין שיצרף לנו פה לאולפן. אל תתחפש, כי לא תוכל להיכנס. תסתנן לאולפן. כן, כן.